כן, בינתיים מכרנו להם כבר מערכות למפעלי ייצור, זאת אומרת יש כמעט בכל מפעלי הייצור של GM כבר יש מערכות שלנו, שאוטו לפני שהוא יוצא מהמפעל אז הם מריצים עליו בדיקות עם כל הקונקטורים מחוברים טוב וזה. אז מה אתם עושים עכשיו? כן, האמת שלא נהניתי מזה, ולכן אני די דחפתי את החברה לפתח דברים משלנו. אוקיי, יפה. יש פה איזה אידיוט שנוסע על השוליים, בכביש 6, לא יאומן. כן, נוסף לו, אולי הוא ישן. עוד שחק את הטלפון, אחד בשביל. לא, הוא כאילו עוקף את כולם מהשוליים. יפה. חגר. עכשיו, אני על 120, אז זה מהירות הוא. זהו, אז לפני איזה כמה שנים, איזה 7-8 שנים, התחלנו בעצם לפתח ככה בקטנה מערכת לתקשורת באוויר.